אדם שעושה... חבר'ה, אני מבין, אבל זה חשוב. כשלומדים את ההלכות האלה, זוכים לא להגיע אליהם. חשוב. אדם שהתחיל טיפול לפני שבת, לא משנה איזה טיפול, טיפול תרופתי של משחה, או טיפול של כדורים, לא אנטיביוטיקה, להוריד פצעי בגרות, לא יודע. או טיפול אנטיביוטי. או טיפול... נגד כאב. יש לפעמים כדורים מסוימים שלוקחים לצורך פוריות, או הפוך, לצורך מניעה בהיתר של רע וכן הלאה. טבעוני? כל הדברים... אה? טבעוני, או נופתי כזה, ואני... לא, אני אגיד את הטעמים, אז אתה תוכל להכריע. כל הדברים הללו, התחלת לפני שבת, אתה יכול להמשיך בשבת. מה עם זה זריקה? מדוע... שנייה, זריקה, תן לי שנייה, זריקה עוד רגע. מדוע, מפני שאנחנו אומרים שהאדם שזקוק לכזה טיפול הוא בגדר של חולה. אבל כשאנחנו מדברים על סוג מסוים של, יש סוג מסוים כמו ויטמינים למשל שאנשים לוקחים כל יום, אני לא יכול להגיד שהוא קורא לעצמו חולה בגלל שהוא צריך לקחת אותם חצי שנה, הוא לא נקרא חולה בגלל זה. ולכן זה לא סיבה להתיר את הויטמינים. אבל טיפול מסודר מההתחלה עד הסוף, שיש חשש, אם תפסיק אותו באמצע, יהיה חולי, כמו האנטיביוטיקה. או שיש חשש שאם לא תעשה את כל הטיפול הזה, תגיע לחולי, זה יהיה מותר להמשיך בשבת. כיוון שזה השני הטעמים, אנחנו יכולים ללמוד מזה. עכשיו, הוא שואל מה בנוגע לזריקה. זריקות, אנחנו מוצאים אותן, קודם כל אצל חולי סכרת, שזה לגמרי... פיקוח נפש, אדם שהגיע למצב של זריקות זה פיקוח נפש. וזריקות אנחנו מוצאים אותם אין אצל גברים ואין אצל נשים בטיפולי פוריות. זה הדברים שיחסית הם מצויים, יחסית. והזריקה מחולקת לשתיים. יש זריקה שמזריקים אותה בתוך הווריד, ואז בטוח שצריך לצאת דם. ופה אנחנו נכנסים לשאלה הלכתית, האם מותר להוציא דם, כי זה איסור דאורייתא. ויש זריקה שמזריקים אותה בשריר. הזריקות של הפוריות, עד כמה שידוע לי, מזריקים אותם בשריר ולא בבריד. ולכן, מי שהתחיל את הטיפול קודם, לעניות דעתי, הוא יכול להמשיך הלאה. היום ראיתי תשובה מעניינת של הרב אוזנר, ששאלו אותו בנוגע לבן אדם שאין לו כוח גברה, אלא אם כן הוא לוקח זריקה. והשאלה שלו זה האם מותר לו לקחת זריקה כזו בשבת. אז הרב אוזנר עשה את כל הפלפול הזה, זריקה של שריר, זריקה של וריד, ובסופו של דבר הוא אסר. למה הוא אסר? הוא אומר, תשמע, יש ימים אחרים בשבוע גם כן. אף אחד לא אמר שזה לא בשבת. אבל לעניות דעתי, אם זה מצער את האדם, מאיזה סיבה שלא יהיה, או שהיצר מצער אותו, או סיבות גופניות אחרות שמצערות אותו, אני חושב שהפסק הזה, יש פה בסך הכל, במקום צער, אם זה צער גדול, יש בהחלט מקום להתיר את זה. אז זה נדמה לי שרוב הפוסקים גם כן מתירים, רק שהוא מחמיר. כן. יש מצבים שהרב התיר. אם לא יעשו את כל הטיפול הזה, יכולים להגיע חלילה לבעיה בנפש, או חלילה לבעיה בגוף. אז אנחנו לוקחים בדיוק את הנימוק השני שאמרנו, שזה מכלול. הכדור הפרטי הזה לא יעשה כלום, אבל מכלול, אם הוא ישבש את המערכת, הוא יכול לבלבל דברים, ולכן זה יהיה מותר. אפשר, יכול להיות שמצד, לא מצידו, אלא מצד הצד השני, יהיה... אתה רוצה להגיד האם הצער של בן הזוג או בת הזוג לא משנה של מי? בדיוק. האם זה יחשב כצער? אני רוצה לומר לכם שיש פה מקום לדון. בפרט שיש מקום לדון, זה לעשות שאלת רב. כי יהיו מקרים שכשבן הזוג נמצא בצער, אז אתה מסכן עוד יותר גדול, וזה דבר שצריכים לקחת אותו בחשבון. זה שאלת רב. וכל מקרה לגופו. נעבור הלאה למשהו מאוד מצוי, אבל חבל, כי אני רוצה להספיק כמה דברים חשובים. לא, זה גם בעניין. מה? זה גם בעניין.
טל. נדמה לי שהזכרתי את זה באחד השיעורים הקודמים. מישהו זוכר אם הזכרתי טל? האם מותר לשים טלק רפואי בשבת? טלק שכל עניינו רק למנוע זיעה, והוא לא מרפא כלום, לא הכניסו בו חומר של טיפול באקזמה או משהו כזה, הטלק הזה מותר, אין בו שום בעיה. מותר לשים אותו בשבת. אז זה בעיה של רפואה בשבת. אז צריכים לבדוק האם האדם הוא חולה בסדר גודל שמותר לו להשתמש ברפואה בשבת. אם הוא לא יכול ללכת, הוא לא יכול ללכת. בלי ה... זה מה שיש לו, רק טלק רפואי. והוא לא יכול ללכת בגלל השפשפת לבית הכנסת. אבל השאלה היא האם בגלל זה הוא שוכב במיטה. שוכב במיטה, לא יכול ללכת. אם הוא שוכב במיטה זה יהיה מותר. אם הוא לא שוכב במיטה זה יהיה אסור. אם זה מדרך, זה לא... שאל, עניתי, מה אתה רוצה שאני אעשה? בואו נתקדם הלאה, חבר'ה, חבל, חבל שאנחנו מבזבזים את הזמן. ילד נפל, חטף מכה, מתחיל להתנפח, אני יכול לשים קרח? אני יכול לדחוף עם הקרח את ההתנפחות, מה שעושים ביום חול? תשמעו, זה פלפול מעניין, אה? זה פעם מזרעים משהו, לא עם החום שמזרעים. זה הולדה. אז קודם כל ככה, לגבי ילד שנפל, אם לא יתנפח שום דבר, בטח שאתה יכול לשים קרח, כי למה אתה שם אותו? כדי שלא יתנפח, זה למנוע. אומר המשנה ברורה, כדי למנוע מותר. אבל אם כבר יתנפח ואתה רוצה להוריד, אז פה זה תלוי, לא. פה זה תלוי. לכאורה, אם זה דבר שלא עושים אותו באמצעות רפואות, אלא עושים אותו רק באמצעות הלחץ הזה, אומר המשנה ברורה, זה יהיה מותר. אבל היום... עושים את זה גם באמצעות רפואות, אז היה צריך להיות אסור. אבל לעניות דעתי אפשר להתיר את זה גם היום. לא, לא חולה שיש בו סכנה, לא, סתם. בגלל שהאמת בכלל, כל הנושא שתרופות אסורות היום זה דבר מאוד קשה להבין. לא, אני מדבר איתך, לא, אתם לא מקשיבים, אתם סתם מעיפים אותי. אתם מעיפים אותי, זה לא, לא, אתה שואל שאלה שהיא לא, תקשיב עד הסוף, לא סיימתי. הסיבה שאסור לעשות דבר, למשל אסור ללחוץ עם קרח, זה מכיוון שהיום לפעמים מורידים נפיחות באמצעות תרופה. אז אם יש דבר שהוא אסור עם תרופה, אסור לי לעשות אותו גם בלי התרופה, כדי שאני לא אבוא להשתמש בתרופה, זה גזרה. אבל אני מבקש לטעון שכיוון שבימיהם של חז"ל לא הייתה תרופה, אלא הם רק היו לוחצים, וכל הנושא הזה של גזירת שחקת סממנים, זה דבר לא מובן היום, כי היום אנחנו בכלל לא שוחקים סממנים לעשות תרופות, עושים את זה בבית חרושת או בכל מיני מקומות, אבל לא עושים את זה בבית. אז כיוון שכך, לך אחרי הגזירה, מה שהיה בתוך הגזירה היה, מה שלא היה בתוך הגזירה לא היה. והתרופה הזו לא הייתה בתוך הגזירה, כי לא היה להם אז תרופות שלא מורידות נפיחות. אז כיוון שכך, לעניות דעתי זה יהיה מותר. המשנה ברורה אומר שלמה זה מותר ללחוץ עם קרח, כיוון שאין תרופה לזה, ככה הוא כותב. היום, תלך תשאל את הרופאים, יש תרופה להוריד נפיחות, יגידו לך שיש, אז היום זה צריך להיות אסור. אז זה בא החידוש, אני בא ואומר, שכיוון שבזמן חז"ל זה לא היה, אז אני לא עושה גזרה. דלקת עיניים. זה אחד הדברים שאנחנו לא בודקים, האם הוא חולה שיש בו סכנה, אין בו סכנה. שמים טיפות, זהו. למה? כי העיניים זה דבר רגיש וזהו. גם אם העיניים בריאות וגם אם אני לא רואה להם סכנה, והם הולכות וזה, אנחנו יכולים לשים בעיניים. ככה משמע מסוף סעיף ת' בסימן שין כ"ח. גם להתחיל טיפות? גם להתחיל טיפות. אם אדם טבל במקווה ובא ובכלור, שורפות לו העיניים. לא סכנה, לא שום דבר, אבל אני אשתוף למים, זה מותר. שישטוף למים. לא עוזר. עיניים, כלור זה סכנה. לכאורה, אם זה עד כדי כך שהמים לא עוזרים, אני כבר לא יודע מה להגיד לך. לכאורה, כן. האם מותר להחזיר עצם שזזה ממקומה בשבת? האדמו"ר הזה כן בשולחן ערוך מחלק. בין איזה עצם שזזה, שזה מותר, שזה אסור משום בונה, לבין עצם שנשברה, שזה מותר, משום שיכול להיות איזשהו בעיות בהמשך.
למעשה היום גם עצם שזזה, אם ייגרם נפיחות, יהיה קשה להחזיר אותה אחרי שבת, יהיה מותר להחזיר אותה גם כן בשבת. חבר'ה, עכשיו אני הולך לשאול אתכם שאלה מעצבנת, כי אתם הצלחתם אותי לעצבן בעייפות שלכם היום. אני יכול להעייפים, אה? אז זה הסעיף נון בית. אני אשאל אתכם שאלה עכשיו מעצבנת, וכולם יעלו, תעצבנו עליי. חולה רופא, אה? זה בסדר, אנחנו נשואים, אנחנו מגיעים. בסדר. רופא דתי, בית רפואה תל השומר. שואל, הביאו לי שבת מחבל שניסה להתנקל. האם אני צריך, כן, האם אני צריך, לא, אני עכשיו שואל אתכם, אם אני אגיד שאל אותי, אתם תהרגו אותי חי. האם אני צריך לטפל בו כמו כולם? אני הרופא התורן, יש להם תורנות, אתם יודעים. רופאים צריכים להישאר, יש להם לפי תורנות, גם שבתות יש להם לפעמים. תרגיש שלום. אה? תרגיש שלום. רגע, זה היה בשבת? זה היה, האירוע לא היה בשבת, אבל הביאו אותו מבית רפואה אחד לבית רפואה השני בשבת. זה כמו שאמרת מקודם, אם טיפול מתחיל מיום שישי, נסיים אותו בשבת, אותו דבר פה, הוא מתחיל את הטיפול איתו בשבת, עושה שבת, הוא מסיים איתו. לא מסיים, גומר אותו, לא? גומר עליו. אבל חבר'ה, עכשיו בלי בדיחות, אני רוצה חשיבה רציונלית, תוך כדי לקיחת כל הנתונים. איפה אתם גרים, איפה אתם חיים, איך העולם, איך פה, הכל, אני רוצה חשיבה משפטית, לא חשיבה של, איך אומרים, של, איך אומרים את זה, נערי הגבעות, אני רוצה חשיבה, זה. אם יש מדינה אחרת שצריכים לשמור על הפים שלו, יש לו חומרים מסוימים לשמור על הפים. היום, חבר'ה, הדבר שקורה עוד לפני שהמודיעין יודע, כבר כולה אלה רואים אותו בוואטסאפ ובזה, וקליפים, והאירוע, ובדיוק איך זה היה, ואיך מפה ואיך זה שם. המצב היום הוא מצב קשה. המצב היום זה שכל... הכל ידוע. כולם הפכו להיות עיתונאים. כולם. כולם עיתונאים. כל אדם שעובר ברחוב הוא עיתונאי. פוטנציה. וכיוון שכך... מה? הכל מוצלח. יש שום דבר פיגועים, המצלמות לא של אנשים מוצלחים. גם הרחוב בכלל תפס אותו. אמת. אמת, אמת, אמת להמיטה. אז פה, יש פה שאלה מאוד מאוד מהותית. אם אתה לא תטפל בו, יהיה רעש, והרעש הזה יגיע גם לחוץ לארץ. ובחוץ לארץ יש כל מיני רופאים, ערבים, בארצות הברית ובעוד מקומות, שהם יכולים למה קנאת דם תתגבר בהם, והם יכולים להזיק לאחים שלנו שנמצאים על שולחנות ניתוחים בכל מיני מקומות. אני מדבר איתכם על אדם שאני יודע שהיום ניתחו אותו בתל השומר, רק ערבים היו בניתוח. כן, אני מדבר איתכם על דבר שאני יודע מהיום. אז עכשיו ברגע שזה יהיה מצב של מישהו שעושה, אתה יודע, ככה, איזה מה שנקרא, איזה ברוך גולדשטיין, כזה, שעושה, זה, בן בגבג אומר, כזה, בג, ראשי תיבות ברוך גולדשטיין. אז ככה, כמו שאומרים, אז זה דבר שאני להביא לפיקוח נפש. מי יכול לקחת את זה לאחריות שלו? אני שואל אתכם, אני לא... מי? לא, אבל מה התשובה של הרב? בלי ה-10-15 שנה? אין תקשורת כלום. אני לא חושב ש... קודם כל, ההנחיה שלי זה שאתה צריך להימנע כמה שאתה יכול לברוח מהעניין. שיבואו האחים שלו יטפלו. סיכמנו שבתל השומר יש הערבים. שיבואו הם ויטפלו בו.
לעשות את זה בצורה רחמה שאתה לא תצטרך לטפל. בגלל שהוא גוי. כי אסור בשבת לטפל בגוי. כל ההיתר של פיקוח נפש הוא הותר על יהודי, לא הותר על גוי. אבל אמרת שהוא במשמרת. לכן סיפרתי, הנה הוא כבר לוקח את כל הנתונים, הוא במשמרת, אז לאן הוא ילך? מה הוא יעשה? בסדר, אז אם זה אפשרי, מצוין, אבל אם לא... אבל לא דיברת על זה בכלל עם חולה שיש בו סכנת שחולה. שהוא היה חייתה בסכנת. לא, זה הנקודה, הנקודה היא... כמו האורים של המחבל שהגיעו לבקר אותו, שואלים את הרופא מה המצב שלו, אז הוא אומר יציב, הוא מת. לא, אני רוצה להגיד משהו מאוד מאוד פשוט. כשמגיעים כבר לבית רפואה ולרופא יש משמרת, אתה חושב שהוא יכול לעשות את האיפה ואיפה הזאת? הוא לא יכול לעשות את האיפה. טוב חבר'ה, די, אנחנו עוברים לנושא של הכשרת כלים, אה? מה אני יכול להגיד לו? הוא הבין יותר טוב ממני מה, איזה, איך אומרים, איזה אמבוש הולכים לעשות לו אם... הוא שאל אותו איזה? כן, כן. עליו. מה לגבי המתנדבים של מד"א שמגיעים לזירת אירוע, הם צריכים ללכת לפי החוק, ללכת לחמור יותר, או שפה הם יכולים... זה נושא ארוך, לא ניכנס אליו עכשיו, זה נושא גם לא לשבת דווקא, זה נושא... לא לשבת, על הרעיון הזה, החשש פה שאמרת הוא לא חשש של שבת. לא, בשבת. אם אתם תשמעו את הכללים ההלכתיים למי צריך ללכת קודם, אוי ואבוי יהיה לי. יש כללים מאוד מאוד קשיחים. אלה של מד"א, בשבת. אתה רוצה לשמוע עכשיו, אה? כן, יש כללים הלכתיים שעלולים להפתיע אתכם, כן. מה? הם אומרים שהשר הכי חמור מטפלים בו קודם. מי? המד"א? מד"א. זה פשוט, על זה אין ויכוח. הוויכוח הוא כאשר יש כמה שהם באותו... זה לא הולך את מי אפשר להציל גוד פה? ואז קודם כהן, אחר כך לוי, אחר כך ישראל, אחר כך תלמיד חכם, יש כל מיני כללים. מה אתה אומר, יהודה? אתה ראשון. מה, גוי בסוף? יאללה, יש אלוהים. כהן מחזר הכרה או לוי משקרה? אבל כשכולם במצב זה... ומה עושים בהקשר לזה שכל אחד הוא עיתונאי? כל אחד עם הפלאפון? אנחנו במכה שלא כתובה בתורה. אנחנו במכה שלא כתובה בתורה. אין לך מושג עד כמה היום... זה כבר יצא מגדר השליטה. אין צנזורה, המושג הזה זה עליו השלום. אין דבר כזה בתורה. זה טירוף מערכות. לעומת זאת, יש גם בצד החיובי. מה שקורה פה... מה שקורה פה, קורה גם בסוריה, קורה גם בדאש, בכל המקומות הללו, וגם משם מגיעים קליפים למאות ולאלפים, ומה שצוות מודיעין לא היה יכול לעשות, אנחנו עושים עם הקליפים האלה. אל תגידם צנזורה, צנזורה גימטרי המשיח. טוב. לא, זה פועל הזה לומתנו, היה שם כתב ברשת פריטי, שלא יהיו ממש נגדנו, ואתה רואה, הוא יושב ומתאר את החבל הזה שרץ ונפל לו הסכין, וירו בו, הוא הרים ידיים כדי שירו בו, לא כי הוא הרים ידיים, כי הוא הרים ידיים, הוא היה עם הסכין, ולידו, הרים אותו עם הסכין, הרים הסכין אחר מידו, הוא ממש מסביר בהליכות, אני לא ראיתי סכין, ואין עם ידו סכין, ואני לא מבין למה ירו בו, הוא הרים ידיים והכל וזה וזה. כיוון שהכל היה מצולם, אז בריטי אחר, לא יהודי, בריטי אחר גוי, המערכת שלו נכנס לשידור, הוא אומר, דיוויד, כן, אבל אתה לא יודע שהערבים הם אלופי העולם בשקרים? זה פשוט לא... אצלהם השקר יוצא יותר, אם תעשה להם מכונת אמת, אם תעשה להם מכונת אמת, כשהם יגידו אמת, זה יהיה... הוא ירוץ. הרב, זה היה בריטי. זה היה אנגלית, זה לא היה ערבי. והרב, זה היה בריטי. זה היה לא בודקים, אני יודע, אני יודע, לא בודקים. אני יודע את זה. זה לא עובד עליהם. לא עובד. אתה חושב שאני אומר סתם בדיחות. עליו, יש משהו...
כן, אני רציתי, אבל... אני רציתי לדבר...